ותפקידים. אני בהחלט נועץ עם האנשים הטובים ביותר, ויש רבים אחרים שלא הזכרתי. אני נועץ בהם ואני נעזר בניסיונם, אבל לא מחלק תפקידים. לא רק בנושא הזה, גם במקרים אחרים. אני כן רוצה להעביר שאני אנסה להיות ריאלי. אנחנו נצטרך להתמקד בממשלה הבאה, אם הציבור אכן, כפי שאני מאמין, ייתן לנו את המנדט. אנחנו נתמקד בשלושה דברים מרכזיים: בשיקום הביטחון, בהזנקה מחודשת של הכלכלה ובמהפכה אמיתית בחינוך. אלה שלושת הדברים שאני כראש הממשלה מתכוון לעסוק בהם יותר מכל דבר אחר. ולכן אני מקים מנגנון מיוחד שבו אני כראש ממשלה אוכל לתת את הגיבוי המרבי לשר החינוך שאני אמנה, על מנת שהוא יוכל לבצע את הדברים. אני חייב להגיד שזה עבד בצורה דומה בין ראש הממשלה אריאל שרון לביני כשהייתי שר האוצר. הוא נתן לי את הגיבוי המלא. במקרה הזה עשינו משהו מאוד לא שגרתי. אני עמדתי בראש הקבינט הכלכלי. הגיבוי היה עד כדי כך שהוא, לא שהוא עמד בראש הקבינט הכלכלי, הוא אמר, תעמוד אתה, את הבקשה שלי. במקרה הזה אני אומר, על מנת לסמל את המחויבות שלנו, של ממשלת הליכוד בראשותי, למהפכה בחינוך, אני מתכוון אישית לעמוד בראש הקבינט הזה ולתת גיבוי לשר החינוך על מנת לבצע את המהפכה האמיתית הזאת שאנחנו מתכוונים לחולל. ואני חושב שזה עדיף ויותר אמיתי, יותר מעשי. במתכונת זאת אני חושב שאני יכול לבצע את השינוי הזה ולתת סיוע מרבי לחולל את המהפכה. אני רוצה להגיד גם שאנשים, תראו, תפקיד, אנחנו, יכול להיות שאנחנו נגיע למערכת בחירות בקרוב, ובמערכת כזאת מנהיגים פוליטיים, פוליטיקאים, כל אחד מסביר ומבטיח מה הוא יעשה. אנחנו לא נמצאים במקום הזה. אנחנו נמצאים במקום אחר, משום שאנחנו לא רק אמרנו, אנחנו גם עשינו. אנחנו חוללנו את אחד השינויים החשובים ביותר במדינה, בתחום הכלכלה. ולקחנו כלכלה שעמדה לקרוס, והעלינו אותה במהירות רבה מאוד לפסים שכל העולם היום מסתכל על הצלחת הכלכלה של ישראל, גם מול טלטלות, גם מול הסערה הכלכלית שמתרחשת בעולם. זה אינו מספיק, צריך לחדש את הרפורמות הללו כדי שנמשיך לנוע, נמשיך לטפס מעלה. אבל אין ספק שביצענו את זה, והדבר הזה חייב מנהיגות. המנהיגות היא בהתוויית החזון, בנכונות לעמוד מול כל הביקורת, בנכונות לשלם מחירים אלקטורליים מול קו פופוליסטי ולבצע. אני חושב שאנחנו נמצאים היום במקום אחר. כשאנחנו מדברים על אותה מהפכה בחינוך, אני חושב שהציבור יודע שאנחנו באמת מתכוונים לבצע אותה, ושיש לנו את היכולת לבצע אותה, ושאנחנו לא רק מדברים, אנחנו גם עושים.